אז שלום לכולם, שמי אלינור נוס, אני מטפלת גוף נפש, אנרגיה ותודעה, והיום אני רוצה להציג בפניכם את כלפי הטיפול שיצרתי יחד עם חדווה חכם, שגם היא מטפלת, מאמנת, מפרשת חלומות, מתקשרת. אז בואו נציג את הקלפים. כלפי הטיפול בעצם הם כלפים טיפוליים שנותנים לנו הבנה לגבי תבניות ודפוסי התנהגות שאנחנו מביאים מגלגולים קודמים, אבל לא רק. זה יכול להיות גם מהילדות שלנו. והקלפים בעצם מאפשרים הבנה והצצה לדפוסים שמתקיימים בחיים שלנו, שיכולים להיות בכל מיני תחומים, זה יכול להיות בזוגיות, זה יכול להיות בפרנסה, זה יכול להיות בתקשורת, מצבים חברתיים, ומאפשרים לנו להבין את שורש הבעיה. ואיך אנחנו בעצם עובדים עם הקלפים. אז אני רק אציין שהקלפים מיועדים לכל מטפלים שמתעסקים בתת מודע, תקשור, תודעה, NLP, לכן ניתן לרכוש אותם וכמובן ליצור איתי קשר. אז בואו נתחיל, אני אסביר קצת על התהליך של הקלפים. אז בשלב הראשוני מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם יוצרים שיח עם המטופל-מטופלת שלנו, על מנת להבין בעצם עם איזה קשיים הוא מתמודד או היא מתמודדת, ומתוך השיחה הזאת אנחנו בעצם אמורים לדלות כמה שיותר דפוסים שחוזרים על עצמם. ברגע שאנחנו מבינים שיש דפוסים שחוזרים על עצמם בכל מיני תחומים בחיים, אנחנו מבינים שיש פה איזשהו קושי שהתת מודע מחזיק והוא מתנהל מתוך הקושי הזה. ולכן לאחר השיחה אנחנו בעצם נעבוד עם הקלפים. מה שהקלפים בעצם מאפשרים לנו זה הסתכלות ויזואלית לכל האנשים שמתקשים להיכנס לתהליך של דמיון מודרך, ובכך זה בעצם מקל יותר על המטופל להתחבר אל הקושי שהוא מתמודד איתו. אז קודם כל הקלפים בנויים בצורה כזאת, יש 40 קלפי טיפול, 4 קלפי אבחון וכמובן ספרון שמסביר את כל קלף, את כל פירוש של קלף וקלף, והוא גם מאפשר, בספרון יש בעצם שאלות מנחות שיכולות בעצם להוביל את המטופל בתוך התהליך. אז בשלב הראשוני מה שנעשה, אנחנו נפרוס את 4 קלפי האבחון, שזה תקשור, צמיחה, מערבולת ואיזון. כשאנחנו בעצם מטפלים, אנחנו נשים אותם בצורה הפוכה, וניתן למטופל שלנו לבחור באופן אקראי. ברגע שנחשוף את הקלפים, את הקלף שהוא בחר, אנחנו בעצם נבין דרך הקלפי אבחון, האם הנושא מתקשר לגלגול קודם, או אולי בעצם זה קשור לילדות שלו, וזה כבר יעשה לנו מעין הבהרה וסלקציה לגבי שורש הבעיה. כל אחד מהם בעצם נותן לנו הבנה לגבי מקור הבעיה, האם האדם נמצא בשלב שבו הוא הצליח לעשות עבודה חלקית, האם יש למטופל שלנו או למטופלת יכולות להתגבר על הקושי שלו, ובאיזה דרך בעצם יכולה לעזור לו כדי להבין את הבעיה, להתמודד איתה ובסופו של דבר לשחרר אותה. אז אחרי שהבנו דרך הקלפי אבחון איזה כלים יש לנו, איזה כלים יש למטופל, מאיפה מגיע הנושא או הקושי שאיתו הוא מתמודד, אנחנו עוברים לקלפי הטיפול, שגם פה אנחנו מאפשרים למטופלת לבחור קלף אחד מתוך 40 קלפים, גם באופן אינטואיטיבי לחלוטין, והקלף בעצם יספר לנו על הקושי שאיתו הוא מתמודד. זאת אומרת על שורש הבעיה, לא התסמינים שהוא חווה, על שורש הבעיה, ואני אתן דוגמה. למשל יש פה את קלף הכישוף. קלף הכישוף בעצם מדבר על אנשים שבגלגולים קודמים כן עסקו אולי במיסטיקה או בכישוף,
ובשל רדיפות, בשל הבנה שהתעסקות בדברים כאלה יכולה להביא בסופו של דבר למוות. מה שאותו אדם או אישה יחוו בגלגול הנוכחי זה בעצם קושי להוציא את היכולות שלהם כלפי חוץ, הם נורא יפחדו מזה, כל העניין הזה של מיסטיקה או של הלא נודע מאוד יבהיל אותם, וגם אם הם יודעים או מרגישים שיש להם איזשהו יכולת מסוימת, הם יתקשו מאוד להביא אותה לידי ביטוי, יהיה להם גם תחושה מאוד עמוקה של חוסר שייכות, וקושי להשתלב אולי בחברה. עכשיו זה לא לכל החיים, זה אולי בתקופות מסוימות, ולכן דרך התהליך וההבנה שהקלפים מאפשרים לנו, אנחנו בעצם ניצור קודם כל בהירות, לאחר מכן אנחנו נעשה עבודה תודעתית, ובסופו של דבר אנחנו נשלים ממה שהיה, ונביא את הריפוי לכאן ועכשיו. השלב הבא, אחרי שבעצם עבדנו עם הקלף עצמו, וראינו בעצם על מה יושב הקושי, אנחנו בעצם נעבור תהליך עם המטופל של דמיון מודרך, ובספרון יש מספר דוגמאות איך ליצור תהליך כזה. זאת אומרת, איך להביא את המטופל למצב של רגיעה והרפאיה, ואז לעשות בתוך התהליך הזה שינוי על ידי בחירה מחודשת לסיטואציה שנחוותה. ומה זה אומר? נניח והתחלנו עכשיו בתהליך של הדמיון מודרך, העברנו את המטופל בעצם למצב שהוא יותר רגוע ומאפשר לו להיכנס לתת מודע. בתוך התהליך הזה תעלה איזושהי סיטואציה שמתקשרת בין אם זה לילדות או בין אם זה לגלגול הקודם, תלוי במה שיצא לאותו מטופל, ומשם החוויה היא לרוב תהיה שלילית. מה שאנחנו מתחייבים לעשות כמטופל זה בעצם להוביל את המטופל לשינוי תודעתי. זאת אומרת שהוא יצטרך לבחור מחדש בסיטואציה, אבל הפעם באופן חיובי ביותר. אין שום דבר שלילי בבחירה שלו, וזה בעצם מה שיוביל אותו לחוות את הסימפטומים של הקושי שלו בצורה חיובית יותר. ולאחר הטיפול הוא בעצם, גם אם הוא שוב יתמודד עם אותם קשיים שהוא יתמודד, הפעם הוא יצטרך להגיב אחרת מתוך הידע שהבנו מתוך התהליך הזה, ומתוך הריפוי שהבאנו לתת מודע. זה כאילו עשינו ריסטארט בעצם לתת מודע שלנו, בהקשר של הנושא הספציפית שעליו אנחנו עובדים, וכך בעצם אנחנו יוצרים שינוי תודעתי. אז אלה הם הקלפים, הם כלי מאוד חזק וטיפולי למטפלים שרוצים להתנסות בכלי טיפה אחר וטיפה יותר עמוק, בנוסף למה שיש להם כרגע כמובן. מי שירצה לקנות את הקלפים מוזמן לפנות אליי בפרטי, ואני אציין את המספר טלפון שלי בסרטון. שיהיה לכם המשך יום טוב, תודה רבה.